שווה, אומר, ולבש הכהן מידו בד, אומר על זה רש"י, מידו שתהיה כמידתו. זאת אומרת שיש לנו מצווה שבגדי הכהונה צריכים להיות בדיוק מתאימים לגובהו ולגודלו של הכהן. לא יכול להיות שיהיה ארוך מדי, ולא יכול להיות שיהיה קצר מדי. יש רבי שלמה הכהן מווילנה, בעל שו"ת חשק שלמה. אז בסוף שו"ת בניין שלמה יש שם ליקוטים, כל מיני חידושים שהוא מביא. אז שם הוא מביא חידוש מאח שלו. למה התורה ציוותה שלא יהיה בגדי הכהן יותר גדולים מגובו בפרשת צו אצל תרומת הדשן? פרשת תצווה, הפרשה שלנו, עוסקת בבגדי הכהונה. מן הראוי היה שבפרשה הזאת יגידו לנו שצריך להיות בגדי הכהונה בגודל של גובה הכהן, לא ארוך מדי ולא קצר מדי. למה זה נזכר בפרשת צו אצל תרומת הדשן? אז הוא מביא רמב״ם, שהרמב״ם אומר בפרק ד' מלכות כלי המקדש הלכה ח', והמקור לזה בגמרא בזבחים דף י"ח, שגם אם יש בגד ארוך, אם יש לו אבנט, אז הוא יכול להרים, לשלשל, להרים את הבגד, ועם האבנט לקשור אותו, ואז זה נהיה לפי הגודל שלו. זה לא ארוך מדי. למה? כי האבנט קושר, האבנט מרים חזרה את הבגד לגובה שלו. זה מותר, אומר הרמב״ם. הבעיה היא שבתרומת הדשן אומרת הגמרא ביומא דף כ"ג עמוד ב', שאיזה בגדים הכהן לבש בשעה שהוא היה מרים את הדשן? איזה בגדים? לא היה אבנט, היה רק כתונת ומכנסיים. אז מה אמרת לי? שיש אפשרות שהבגד יהיה יותר ארוך אצל הכהן. מה הוא יעשה? הוא יקשור את הבגד עם האבנט. עכשיו בתרומת הדשן הוא יכול לקשור את הבגד עם האבנט? הוא לא יכול. למה? כי אין לו אבנט. אז לכן בתרומת הדשן, בפרשת צו, שם התורה הזכירה ואמרה לנו שמה צריך להיות? ולבש הכהן מידו בד, מידו כמידתו, שזה יהיה בדיוק המידה, כי אין לך את האבנט שתוכל להשתמש בו לקצר או להאריך את הבגד. שאלו את רבנו יוסף חיים, בשו"ת תורה לשמה, סימן צדיק ט', היה אחד שהיה לו שני בגדים. הוא שואל את רבנו יוסף חיים, יש לי שתי אפשרויות, או ללבוס, יש לי בגד לשבת ישן, או בגד חדש, אבל הוא קצת קצר. השרוול לא עד הסוף. המכנסיים ברוגז עם הנעליים, עם הגרביים, כן? זה קצת עולה למעלה. מה עדיף, בגד חדש קצר, או בגד בדיוק המידה אבל ישן? מה יותר מכובד לכבוד שבת קודש? אז אמר לו הבן איש חי, בגד ישן לפי המידה עדיף על בגד חדש קצר. מאיפה? מהרמב״ם. הרמב״ם שהזכרנו, פרק ד' מלכות כלי המקדש הלכה ח', אומר הרמב״ם שאם היה לו בגד ישן, לכתחילה הבגדים של הכהן גדול מה צריכים להיות? חדשים, נעים, משולשים. אבל אם הבגד היה ישן בדיעבד, יצא. לעומת זאת, אם הבגד היה קצר ולא לפי מידתו, עבודתו פסולה. חמיתה. עבודתו פסולה. אז אתה רואה שבגד קצר, אם הוא לא לפי המידה, הוא לא שווה שום דבר, הוא לא בגד. לכן אמר רבנו יוסף חיים לאותו יהודי, עדיף ללבוש בגד ישן ולפי המידה, מאשר בגד חדש, אבל קצר. למה כל כך חשוב? מה? איך יסדר? זה קצר מדי. אתה צריך להעריך. אתה אומר, אם היה שם איזה קיפול, אז תאמין לי שהוא חשב על זה. אז נשאלת השאלה, מדוע כל כך כל כך חשוב, הסכם המצוות, מדוע כל כך חשוב שהבגד יהיה בדיוק לפי מידתו של הכהן? אז אנחנו, לכל אחד מאיתנו יש נער אנכי. מה זה נער אנכי? נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. הנפש, איפה משכן הנפש? בכבד. הכבד זה אדם, כי אדם הוא הנפש. שם משכן הנפש? בכבד. משכן הרוח? בלב. משכן הנשמה? במוח. אבל יש גם כן חיה יחידה. החיה, משכנה איפה? על הבגדים של האדם.
לעומת זאת יחידה זה 400. כשאני נכנס לתוך 400, הגמרא אומרת 400 של אדם קונות לו. מה זה 400 של אדם? ה-400 יש את היחידה, הנשמה ממשיכה, מהירה, אור מקיף, 400. כשאני נכנס לתוך 400 של השני, אני נכנס לתוך היחידה שלו. יש לי השפעה מהיחידה שלו. אז מה אנחנו רואים? שהבגד של האדם, הנשמה שורה בו. חלק החיה של הנשמה נמצא איפה? בבגד של האדם. לכן אומר רבנו יוסף חיים זכותו תגן בעדנו, שוט שני, בספרו שני אליהו, זה דרשות, חלק א' דרוש ח', שם בעמוד י' הוא כותב שהצדיק יש בו שלוש קדושות, קדושת הנפש, קדושת הגוף וקדושת המלבושים. מלבוש של צדיק זה קדוש וזה ישפיע על האדם. אם אתה תלבש בגד של צדיק זה ישפיע עליך, אומר רבנו יוסף חיים. הוא מביא שהגמרא בחולין אומרת שעתידים לעתיד לבוא המלאכים להגיד על הצדיקים קדוש, קדוש, קדוש. אומר רבנו יוסף חיים, למה שלוש פעמים קדוש? אחד קדושת הנפש, אחד קדושת הגוף ואחד קדושת המלבושים. הבגד של הצדיק יש בו קדושה, כי זה חלק מהנשמה שלו. לכן, מי הייתה אשתו של יוסף הצדיק? לפי הפשט, עכשיו לא מדרשים תמויים, לפי מה שכתוב בתורה, עם מי התחתן יוסף? עם אסנת. אני אומר לך לא מדרשים, אז אתה אומר לי הבת של דינה. איפה כתוב בתורה שהתחתן עם הבת של דינה? מה כתוב בתורה? פסוקים. אסנת בת פוטיפרה. מי זה פוטיפר? נו, מי זה פוטיפרה? מי זה פוטיפר? שר הטבחים. מה עשתה אשתו? אשתו הייתה צדקת או מרשעת? עוד הפעם מדרשים. אם אתה הולך לפי הזה. אשת פוטיפר הייתה חמותו של יוסף, אסנת, לפי הפשט. זה נכון, שקראו לה, כך כותב המדרש, קראו לה זולייכה. אז חמותו של יוסף הייתה מרשעת גדולה. במשך 12 חודשים היא באה ליוסף ומנסה להחטיא אותו בעבירה. גמרא ביומא דף למד ה, היא אומרת כל מה שהיא ניסתה לעשות לו בשביל להכשיל אותו והוא לא נכשל. 12 חודשים היא המרשעת הזאת רוצה להחטיא אותו בעבירה. בסוף עם מי הוא מתחתן? עם הבת שלה. יוסף הצדיק, אין מזגמה בסוטה דף ב' אומרת, אין מזווגין לו לאדם, אלא לפי מעשיו. אם יוסף הצדיק התחתן עם הבת של פוטיפרה, היא כנראה הייתה צדקת גדולה. איך יכול להיות שמאמא מרשעת תצא כזו בת? הגמרא בכתובות דף ס"ב אומרת, רחלה, בת רחלה. זאת אומרת שבדרך כלל הבת, מה שהאימא זה מה שיהיה הבת. אתה רוצה לדעת מה תהיה הבת, תסתכל על אימא שלה. בדרך כלל הבת היא ההמשך של האימא. עוד הפעם מדרשים אלי, אני מדבר איתך לפי הפסוקים, פשט פסוט אומר שאסנת הייתה הבת של, בלי מדרשים שהוא היה סריס ואולי חללד, לא נכנס לזה, לפי הפשט הפסוקים שאנחנו קוראים, יוסף התחתן עם הבת של אישה מרשעת. איך יכול להיות שמאישה מרשעת יצא כזו בת צדקת? אז אומר הפני מנחם, אומר כתוב אצל יוסף, ויעזוב בגדו בידה וינוס ויצא החוצה. הוא השאיר לה את הבגד שלו. שהוא השאיר לה את הבגד שלו, בגד של צדיק, מה קרה? זה השפיע עליה והתהפכה ונהפכה להיות צדיקה גדולה. והצדיקה הזאת כבר גידלה ילדה צדקת, שהיא ראויה להיות אשתו של יוסף הצדיק. זה בגד של צדיק שיכול לקחת מרשעת כמו אשת פוטיפר ולהפוך אותה לצדקת גדולה. זה כוח של בגד של צדיק. נו, איך? סיפר הרב, מה? המטילאי בת קרניבו, נו. לא, המטילאי זו הייתה אשתו, נו, מה עכשיו? סיפר הרב מרדכי אליהו עליו השלום, על האור החיים הקדוש. הסיפור הזה הוא סיפור די מפורסם, אבל אני מספר איך שסיפר את זה הרב מרדכי אליהו עליו השלום. כך קיבלנו ממנו, שכך היה הסיפור, שהוא קיבל את זה מרבותיו עד למעלה למעלה בקודש. האור החיים הקדוש לפני פטירתו בא אליו אשתו ואמר לו, ממה אני אתפרנס? האור החיים הקדוש הרי נפטר צעיר, ביותו סך הכל בן 47. אז היא אמרה לו, ממה אני אתפרנס? זו אמר לה, יש לי תפילין,
תפילין קדושות, את תמכרי את התפילין האלה באלף זהובים. לא זהוב אחד פחות, וזה יפרנס אותך להרבה שנים. באמת, ביום האחרון של השיבה של אור החיים הקדוש, הגיע רב חובל, ככה סיפר הרב מרדכי אליהו, הגיע רב חובל מקושטה, בא, שמע שנפטר אור החיים הקדוש, בא אל האישה ושאל אותה אם יש איזה משהו, איזה זכר ממנו. היא אמרה לו, יש לי תפילין קדושות שלו, אני רוצה לקנות את זה, כמה את מוכרת את זה? אמרה לו, 1,000 זהובים. אמר לה, אני אתן, אבל יש לי תנאי, היא אומרת לו. בעלי נתן תנאי שמי שיניח את התפילין שלו יזכה לכל ההשפעות הקדושות של התפילין של האור החיים הקדוש, אבל שלא יסיח דעתו מהתפילין. בדרך כלל שמספרים את הסיפור הזה, מספרים שמה? שהוא אמר לו לדבר עם התפילין. אבל הרב מרדכי אליהו עליו השלום סיפר שלא יסיח דעתו מהתפילין. זה היה התנאי של האור החיים הקדוש. ובאמת אותו רב חובל קנה את התפילין, שהניח אותם ביום הראשון, זה העלה אותו לדרגות, להשגות גבוהות מאוד. הרגיש קדושה עצומה בהנחת התפילין האלה. אבל יום אחד שהוא נסע בספינה, הניח את התפילין, פתאום היה איזה חור במעמקי הספינה, והתחיל להיכנס מים לתוך הספינה. היה סכנה גדולה, רצו אליו, אמרו לו, מה צריך לעשות? ואז הוא השיח דעתו מהתפילין, ורמז להם מה צריך לעשות, איך לסתום את החור. באותו רגע נסתלקה הקדושה, הרגיש שנסתלקה הקדושה. שהוא הגיע לקושטה לטורקיה, הוא בא לרבי חיים אבולעפיה עליו השלום, וסיפר לו, אמר לו, תשמע, יש לי פה תפילין מאור החיים הקדוש. אמר לו רבי חיים אבולעפיה, אני רוצה לפתוח את התפילין ולראות אותם. פתחו וראו שהקלף ריק, אין אותיות. אמר אותו רב חובל, האישה הזאת עבדה עליי, אשתו של האור החיים הקדוש לא מכרה לי תפילין של האור החיים הקדוש, מכרה לי סתם בית בלי פרשיות, ריק. רבי חיים אבולעפיה אמר לו, לא יכול להיות, אישה צדקת כזאת ככה תעבוד עליך, אני לא מסכים על זה בשום פנים ואופן, תספר לי בדיוק מה היה שם. אז הוא סיפר לו שבאמת בימים הראשונים שהוא הניח את התפילין הוא הרגיש קדושה מאוד מאוד גדולה, אחר כך בגלל שאותו סיפור שהיה נסתלקה הקדושה. אז אמר לה, אתה רואה, כנראה האותיות פרחו. אמר, אני לא מאמין, היא עבדה עליי, כך אמר רב החובל. התפלל רבי, סגר רבי חיים אבולעפיה את התפילין, והתפלל הקדוש ברוך הוא, שלא יתחלל שמו של האור החיים הקדוש. אמר לו, תבוא מחר. למחרת הוא בא, פתחו שוב את התפילין, הפעם היו אותיות וכל הפרשיות היו בפנים. הוא אמר לו, כמה שכבר הסחת דעתך, כבר לא ישפיע, אין לך את ההשפעות הקדושות של האור החיים הקדוש. אבל הפרשיות חזרו והתפילין האלה, אמר לו רבי חיים אבולעפיה, כשרות. איך הן כשרות? אני לא יודע אם זה נעשה על ידי נס, אם יש בזה כתיבה תמה או לא, אבל ככה המעשה שסיפר הרב מרדכי אליהו. מה? אז אתה רואה שהחפץ של הצדיק מקבל קדושה מהצדיק. התפילין של האור החיים הקדוש קיבלו, השפיעו מהקדושה. מה אומר משה? מה? הוא היה עשיר והוא היה גם רב חובל, ככה סיפר הרב מרדכי אליהו. לכן אני ציינתי בתחילת הסיפור שאני מספר מה שאוזני שמעו מה הרב מרדכי אליהו עליו השלום, איך שהוא סיפר את הסיפור הזה. מה אומר הרב? אנשים לא רואים מה שיש. אז אתה אומר זה היה רק הוא לא ראה. יפה. ביזדים, לפני שבאתי לפה אני עושה סיור ביזדים, אז הבאנו מעבר יבוק. למה מכסים את המת של הנפטר? אה, כבודו? למה אתה מכסה את המת של הנפטר? את הפנים. למה מכסים את הפנים של הנפטר? אז הבאתי מעבר יבוק, שהמעבר יבוק כותב שהאבונות נרשמים על המצח של האדם. אז כדי שהחיצונים לא יתלבשו על המת, אז צריך לכסות את פניו של הנפטר. לכן אמרתי לו את זה, מה? אני רואה אותו, אני רואה נזכר ביום המיטה. אתה אצל מלאכי, לא? אתה עם מלאכי, לא? לא עובד עם מלאכי? לא, עם הרב שרבני אתה. טוב. אז למה אמרתי לך את זה? כי אדם רואה נפטר, הוא לא רואה שום דבר. אבל מה האמת? שעל המצח שלו חקוקים כל מיני דברים. לא כל דבר רואים, נכון? חשבתי בגלל שכחה. אז לא זוכר, כתוב על הקבר, לא להסתכל על זה. גם על פני אמת כתוב. טוב.
אז בזה נבין, עכשיו על פי היסוד שאמרנו, שהצדיק משפיע קדושה על הבגדים שלו, כתוב אצל יוסף הצדיק, כי בן זקונים הוא לו, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ויעש לו כתונת פסים. מה זה כי בן זקונים הוא לו? שואל הפרקי דרבי אליעזר פרק למתחת, וכי יוסף היה בן זקונים, בן הזקונים היה בנימין. אז אומר הפרקי דרבי אליעזר, שראה יעקב אבינו ברוח קודשו, שעתיד יוסף הצדיק למלוך, לכן עשה לו כתונת פסים. מה הקשר בזה שהוא עתיד למלוך, עשה לו כתונת פסים? לפי מה שאמרנו, הבגד הוא סוג של השפעה. אם אתה מלך, אתה תצטרך להשפיע, אתה תצטרך להשפיע על אחרים, להניג. אתה צריך בגד מיוחד. שאול המלך, ששמואל אמר לו, אתה לא ראוי למלוך. מה עשה שמואל? קרא את הבגד. בזה שנקרא הבגד, יש מחלוקת, זה היה הבגד של שאול או הבגד של שמואל. אבל שנקרא הבגד, בזהו, זה ההוכחה שמה? שהוא לא ראוי להיות מלך. הבגד זה צורת ההשפעה על אחרים. הבגד הוא קדוש והוא משפיע על אחרים. יש בו כוח השפעה. מי שיש לו כוח השפעה, הוא זה שראוי לבוס את הבגד המלכות. יוסף הצדיק, אתה תהיה המחלקל, אתה תהיה המשביר, אתה תהיה מלך, אתה ראוי ללבוש בגד. מי שהוא לא... אצל בנימין כתוב, אומרת הגמרא במגילה דף ט"ז, שיוסף הצדיק נתן לבנימין, לכולם הוא נתן חליפות שמאלות, ולבנימין נתן חמש חליפות שמאלות. שואלת הגמרא, דבר שנכשל באותו צדיק, נצטער באותו צדיק, עכשיו הוא עושה להם את זה עוד הפעם? אז זה הגאון מבינה אומר שזה היה שווה, זה לא מה שהגמרא עונה. מה המחירה? נו, לא בנימין, אז עכשיו הוא יחזיר לו את זה. כל מה שאתם אומרים תירוצים יפים, אבל זה לא מה שהגמרא מתרצת. מה הגמרא מתרצת? ראה שעתיד לצאת ממנו מרדכי, שעתיד ללבוש חמש בגדי מלכות. אז מרדכי הוא מלך, מלך צריך בגד מיוחד. הוא נותן לבנימין חמש חליפות שמלות. מה התפקיד של בגד? להשפיע על אחרים. אתה תראה בן אדם, בגד זה מלשון בגידה. למה זה מלשון בגידה? יבוא לפה עכשיו בן אדם, ייכנס עם אמבורג ופרק. כן, אמר לי אחד שהיה, יש איזה... לא, אולי עדיף לא לספר את זה. ייכנס לפה עכשיו, לא, אני אצברים שהצינה יפה להם. ייכנס לפה עכשיו בן אדם עם אמבורג ופרק. כולם מה יעשו? יעמדו לכבודו. אותו בן אדם, כעבור 10 דקות, ייכנס עם טישרט. יבוא אליך עם איזה חולצת טריקו קצרה. אף אחד לא יעמוד. אז מה אתה רואה? שהבגד הוא המודד. לפי הבגד אתה מודד את האדם. לכן רבי יוחנן בשבת קי"ג קורא לבגד מכובדיי, שאתם מכבדים את הבגד. יש סיפור מפורסם שדוד של אבא שלי, עליו נפטר כבר, אח של סבא שלי, סיפר לי את הסיפור הזה שהייתי ילד, שהוא טוען שזה היה על סבא שלו. זה סיפור שכולכם מכירים אותו, אבל הוא טוען שהסיפור הזה היה על סבא שלו בבוכרה. זאת אומרת, הסבא רבא שלי, שזה 6 דורות למעלה, שהיה בבוכרה, היה המנהג שהיה חתונה, לא היו הזמנות, לא היה מושג כזה של הזמנה, שאתה מקבל שבוע, שבועיים מראש הזמנה, ואז אתה יודע להגיע. אלא מה? היה כרוז. היה בן אדם שהיה הולך ומכריז. פלוני, אלמוני, מחתן היום את בנו בבית כנסת פלוני. וכל מי שמכיר, מגיע. כן, אתה מכיר, אתה יודע שאתה צריך להגיע, אתה מגיע. מי שלא, לא. ככה לא שוכחים, אתה לא מתפשל. וואי, שכחתי את זה ושכחתי. לא, כולם יודעים. אז פתחו סוגריים עכשיו, כן, היה, אז הוא סיפר לי שפעם אחת האח הגדול רב עם האח הקטן. זאת אומרת, האח שצריך להתחתן, רב עם האח הקטן בן 10. אז מה הוא נתן לו סתירה. אז האח בן 10 אמר, נתת לי סתירה, עכשיו אני אחזיר לך. מה הוא עשה? הם התכוננו שבשכונה, להזמין רק את השכונה הקרובה, איפה שהם גרים. אנשים צריכים להגיע, 100. הוא הלך, הכריז בשכונה שלכם גם כן שהיא עושה חתונה. אז במקום 100 הגיעו 300. ככה הוא אמר לו, נתת לי סתירה, אני אסדר אותך. לא יהיה אוכל בחתונה שלך מספיק. ועכשיו הדודות לא יודעות מה לעשות, יש פה חתונה. אז מה מכבדים בחתונות של הבוכרים? גוז גוזי, בר, שושפלור, כן? אז עם כבש, ככה סומן כבש.
אז אחת הדתות אמרה, תשימו הרבה שמן באושפל. כולם אוכלים קצת ומתמלאים. וככה הם עשו, אפילו שהיה אוכל רק ל-100 איש, זה הספיק ל-300 איש. למה שמו הרבה שמן, זה מילא להם את הבטן, ככה מצאו פתרון. אז הוא סיפר שהסבא רבא שלי הגיע לחתונה, שמע את הכרוז, אמר יופי, אני חוזר מהעבודה, במקום ללכת לבית, אני אכנס לחתונה, אגיד מזל טוב. נכנס עם בגדי העבודה, אף אחד לא התייחס אליו. הושיבו אותו בסוף. הוא אמר, הלך הביתה, החליף בגדים, שהוא חזר, איזה כבוד, בא עם הג'מה, בא ככה עם הזה, הכניסו אותו, כיבדו אותו. אז הוא לקח את העוף והכניס לכיס. אמרו לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני מאכיל את הבגד. למה אתם לא מכבדים אותי? את מי אתם מכבדים? את הבגד. כשאני באתי קודם עם בגד אחר, לא כיבדתם אותי. דווקא שבאתי עם הבגדים המכובדים שלי, עכשיו אתם מכבדים אותי. על זה אמר רבי יוחנן בשבת קופיות ג' שהוא קרא לבגדיו מכובדיו. הבגד, מה? גם רבי... האי בן עזרא. האי בן עזרא גם כן. הרב, רציתי שאלה קטנה. אסנת זה שם בוחרי? אסנת זה שם בוחרי? בטח. אני מכיר תימניה שקוראים לו אסנת. מעניין? טוב. אז בגדי כהונה, אז בגדי כהונה, העניין של הכהן שהוא צריך לבוש את המידה שלו, ללמד אותנו, אתה לא יכול להשפיע יותר או פחות. מה שאתה, זה אתה תשפיע על האחרים. היה בעל הלבוש, רבי מרדכי יפה בעל הלבוש. הוא מספר החפץ חיים בספרו נדחי ישראל, פרק כ' ג', שהוא היה עוסק במסחר, והוא נכנס לאיזה דוקסית אחת, והיא רצתה לעשות איתו עבירה. נעלה את הדלת, ורצתה לעשות איתו עבירה. ואין דרך לברוח, הכל נעול, הכל סגור. מה הוא עשה? הוא אמר לה, אני צריך שנייה לשירותים. כשהוא נכנס לשירותים, הוא נכנס לתוך הזוהמה שמה, לכלך את כולו בצורה שמה, ואז היא ראתה ככה, ברחה ממנו, וככה הוא ניצל. וסיפר רבי לוי יצחק בנדר עליו השלום, היה מחשובי חסידי ברסלב, שהוא למד בישיבה באירופה, לפני מלחמת עולם הראשונה. והיה שם בחור יפה תואר ויפה מראה. ולפני שפרצה המלחמה, באו ההורים לאסוף את הילדים שלהם. והיה בא הורה אחד לאסוף את הבחור היפה תואר הזה, ואבא היה מכוער מאוד. הוא אומר, אי אפשר היה להדביק את האבא לבן. בן כזה יפה תואר ואבא כזה מכוער? אז שאלו אותו, איך יכול להיות? זו אמר שהוא האבא דור עשירי לרבי מרדכי יפה עליו השלום. ורבי מרדכי יפה התפלל לקדוש ברוך הוא שהוא ראה שהיופי מכשיל לעבירה, שעד דור עשירי כולם יהיו מכוערים. אז האבא היה דור עשירי, היה מכוער, אבל הבן היה דור 11, הוא היה כבר יפה תואר. ויש פה רב שמוסר בצופיוף, הגאון רבי אברהם יפה שלזינגר, כל יום ראשון בלילה הוא מוסר סיור בכל התורה כולה, הוא דור 13 של רבי מרדכי יפה שלזינגר, מרדכי יפה. זה אתה תחליט, על טעם ועל ריח, מה להתווכח. אז הוא דור 13. קוראים לו מרדכי, הוא קוראים לו אברהם יפה, אבא שלו קראו לו מרדכי יפה. הבעל הלבוש קראו לו מרדכי יפה. מה היה עם האבן עזרא? מה? זה אתה תגיד, אתה אמרת אבן עזרא, לא אני, בכבוד. לא, אני גם שכחתי, בכבוד. אז השאגת אריה הוא היה מאוד מאוד תקיף. הוא היה כותב בספרים שלו בצורה מאוד מאוד תקיפה. מרן הרב עובדיה, עד ארבעה ספרים החלקים הראשונים של יביע עומר, שם הוא לא תוקף. למה? הרב היה כותב ספר, היה מעביר את זה לחכם בן ציון, חכם בן ציון היה אומר לו, תשמיד את המשפט הזה. זה לא יפה לכתוב ככה. זה היה מוריד לו את כל המילים החריפות, היה מוריד. אבל מי חלק חמישי ואילה שחם בציון, לא? זה לא ראוי להיקרא רב. זה עוד לא יצא מהביצה. כל מיני ביטויים שמרן הרב עובדיה כותב בצורה מאוד מאוד חריפה. אז השאגת אריה היה מאוד מאוד חריף. והוא ככה כתב גם כן על כל מיני רבנים. לפני שהוא נפטר, נפל עליו ארון ספרים. מיד עירת שירימו את הארון והוציאו את הספרים. ועוד קושי בקוצי הוציאו את השאגת אריה. אמר השאגת אריה, כל האחרונים שחלקתי עליהם, באו ונלחמו בי. אמרו לי, איך כתבת עלינו ככה? איך כתבנו? הוא אומר, עם כולם הסתדרתי, חוץ מאחד, בעל הלבוש, שקראתי לו חיית.
הוא אומר, איתו לא הסתדרתי, הוא לא מוכן לסלוח לי. ואחרי 3 ימים נפטר השאגת אריה. ואמר השאגת אריה, אמרתי לו, אני אריה. אריה ישאג מי לא יירא. מה, אתה לא מפחד ממני? אמר לו בעל הלבוש, אריה ישאג, מי מרדכי יפה לא יירא. אני לא מפחד ממך. ובסופו של דבר, 3 ימים לאחר מכן, נפטר בעל השאגת אריה. הרב יעקב הלל, יש לו, הוא מוציא מדי חודש, הם מוציאים גיליון שנקרא ליבה דהלכתה. כזה ענק, אותיות קטנות, לא הרבה משקיעים בגיליון הזה, לקרוא את האותיות הקטנות האלה, אבל תדעו לכם שיש שם הרבה הרבה מציאות שאני מוצא שם, ואני כותב לעצמי, לפני כמה שנים, היה גיליון, זה היה גיליון מספר 59, ציינתי לעצמי. ושם הוא מביא, הבן שלו, הרב שלום הלל, יש לו כתב יד קדמון, זה עדיין בכתב יד, זה לא עדיין לא הוצאה לאור, של אחד מחכמי איטליה, קראו לו רבי שבתאי אלחנן. ושם הוא מספר, בכתב יד הזה, שבא לפרי חדש, רבי חזקיהו די סילבה, בא לפרי חדש ידוע, היה כותב בצורה מאוד מאוד תקיפה. למשל, בסימן שיני סיף קטן תתוו, הוא כותב, והמחבר וכל האחרונים טעו בזה. אומר על בעל השולחן ערוך, מה? טעית. על הלבוש הוא כותב, ביורד היה בסימן חפזיין, סימן קופי, סוף סיף קטן למדבט, ולהפוקי מהלבוש, ההופך ומבלבל כוונת המחבר. הוא כותב בצורה מאוד מאוד תקיפה. עד כדי כך, שוט גינת ורדים, חלק א', סימן ו', שם הוא כותב שספר פרי חדש הגיע למצרים, והרבנים ראו איך הוא כותב בצורה על המחבר ועל הרמה, החליטו מה? להחרים את הספר. אסרו ללמוד את ספר פרי חדש. באותה תקופה הוא היה באירופה, הוא לא ידע מזה, והחרימו את הספר. אמרו, בא למחבר עצמו, אנחנו לא יכולים להחרים. את הפרי חדש עצמו אנחנו לא יכולים לנדות, אותו לא ננדה. אבל מי שילמד בספר פרי חדש, הרי הוא מנודה. ושם רבי אברהם הלוי כותב שאחרי פטירתו הם התירו לכתוב את ה... הם התירו שוב ללמוד בספר פרי חדש, שהיום הוא ספר מאוד מאוד בסיסי בפסיקה ההלכתית, שמרן הרב עובדיה אין הלכה שהפרי חדש יתייחס אליה, שהוא לא מביא את הפרי חדש. אז שם בכתב יד הזה של הרב שלום הלל, שהוא מביא את הכתב יד האיטלקי הזה, אותו רב איטלקי, רבי שבתאי אלחנן, אז שם הוא כותב משהו מפליא מאוד. הוא כותב שהפרי חדש, לפני פטירתו הוא חלם חלום. הוא חלם שהוא עולה לשמיים, והוא רואה את בעל הבית יוסף עם כיסא, מרחף באוויר, ו-200 מלאכים מלווים אותו. כנראה 200 מלאכים דווקא, למה 200? מרן ראשי תיבות, 200 רבנים נשמח, אז כנראה זו הסיבה שהיה 200, לכן 200 מלאכים ליוו אותו. ואז הבית יוסף שואל מי זה, מצביע על הפרי חדש, ושואל מי זה, אמרו לו, זה הבר פלוקטה שלך, הפרי חדש. הוא אומר, זה הפרי חדש שכתב עליי ככה, תקעו אותו. ציווה על המלאכים להקות את הפרי חדש בחלום. היקו את הפרי חדש, והפרי חדש ביקש מחילה, מחילה. אמר לו הבית יוסף, אני מוחה לך. ממשיך הפרי חדש ללכת, הגיע הרמה, רבי משה איסרליס, ומלאכים מלווים אותו. שואל הרמה את המלאכים מי זה? הוא זה בעל הפרי חדש, רבי חזקיהו די סילבה. זה? זה חלק עליי, זה מדבר עליי, ככה תקעו אותו. ביקש הפרי חדש סליחה, אמר לו נעניתי לך. עד שהוא הגיע ללבוש, מי זה? אמרו לו זה הפרי חדש. הוא אמר לו אתה קרוש. קראת לי חיית? לא מוכה לך. אמר לו תמחה לי, אמר לו לא מוכה לך. הפרי חדש התעורר, היה סך הכל בין 39. ונפטר בגיל 39, כעבור כמה ימים מהחלום הזה. למה הוא נפטר? בגלל שהלבוש לא מחה לו. למה השאגת אריה נפטר? כי הלבוש לא מחה לו. מה? לא מחה לו, אתה קראת לי חיית זלזל, תבי? לא מחה לו. כן, אבל אתה רואה שהקפידו. יש ספר, השם רבי חיים מוולוג'ין עליו השלום, שאחד עשה שאלת שלום, מדוע לא למדו 40 שנה
אחרי שנפטר הפרי חדש, היה חרם על הספר שלו. 40 שנה לא למדו בספר פרי חדש. רק אחרי 40 שנה, כמו שציינתי, יצאו גינת ורדים, רק אז התירו ללמוד בספר פרי חדש. זו עשה שאלת חלום, רבי חיים מוולוז'ין, למה לא למדו בספר פרי חדש? ואמרו לו מן השמיים, כי הוא קרא לבעל הלבוש חיית. מי אתה שתקרא לבעל הלבוש חיית? הוא אומר לכן, לא למדו בספר פרי חדש. על גדול בישראל לקרות חיית, היה אחד הצדיקים הנסתרים שקראו לו החיית הקדוש. אבל לקרוא ל... כן, שמה זה היה, עוד הפעם, שמה זה היה עבודה שלהם, זה היה מציאות שלהם. פה הבן אדם לא חיית. אתה קורא לתלמיד חכם חיית, אז כאילו אתה מזלזל בו. הפרי חדש קרא לבעל הלבוש, הוא קרא לספר שלו לבוש. אז הוא אומר לבעל הלבוש, איך קוראים חיית? לזלזל בכבודו. לזלזל בכבודו, אז הוא לא מחל לו. אז רבי חיים פלאג'י, יש לו ספר שנקרא כל החיים, שם הוא כותב, שמעתי מעשה נורא על הרב השקדן בתורה בעל שמחת יהודה, שלא היה לומד בספר הלבוש, לא היה פותח את ספר הלבוש. פעם אחת הוא הלך, נפל עליו ספר על הראש, בום, פתאום הוא חוטף מכה בראש. הוא רואה מה זה הספר הזה? ספר הלבוש. אומר, מאז, אומר רבי חיים פלאג'י, מאז התחיל ללמוד בספר הלבוש, בעל שמחת יהודה. אז למה משמיים גלגלו שבעל הלבוש יקרא לספר שלו לבוש? אמרנו, מה זה התפקיד של בגד? מה הבגד עושה? בגד זה כוח להשפיע על אחרים. עם הבגד אתה משפיע על אחרים. אתה בלי בגד, אתה לא יכול להשפיע. עם בגד אתה יכול להשפיע. הכוח של הבגד זה כוח השפעה. בעל הלבוש שמסר נפש, לא להיקשר חס ושלום בחטא של הריות, ביזה את עצמו, לכלך את עצמו, הוא נתן אור עצום ונורא, שעכשיו יהודי שיהיה לו ניסיון, בזכות בעל הלבוש הוא יוכל להינצל מהניסיון הזה. אז הוא זכה של הספר שלו, איך יקראו? לבוש. מה זה לבוש? בגד. זה נותן כוח השפעה. רבי מרדכי יפה נתן כוח לכל יהודי ויהודי, שחס וחלילה, חס ושלום, שיצטרך לעמוד בניסיון, יוכל להתגבר על הניסיון ולא להיכשל. לכן הספר שלו קוראים לבוס על שם הבגד. אומרת הגמרא בזבחים דף פ"ח עמוד ב' ובערכין דף ט"ז עמוד א', שבגדי כהונה מחפרים. השואל הראש, הגמרא שם אומרת, למשל מעיל על מה מחפר? לשון הרע. יבוא דבר שבכל ויחפר על הכל. אפוד מחפר על עבודה זרה. חושן מחפר על הדין. מה עוד יש שם? מכנסיים מחפר על גילוי העריות. ציץ על עזות מצח. כן, כל דבר שם, כל בגד מחפר על משהו. אז שואל הראש, איך נחרב בית המקדש? על מה נחרב בית המקדש? בית המקדש הראשון. מי אתה אומר ביומד הפתית על מה הוא נחרב? עבודה זרה, גילוי העריות ושפיכות דמים. רגע, יהודי שהיה חוטא בעבודה זרה, הבגד של הכהונה היה מחפר לו. אז על מה הוא נאנס? הרי כבר בגדי הכהונה חיפרו לו. על מה בית המקדש יחרב? על איזו סיבה? כך שואל הראש. מביא את זה עשית מקובצת בערכין דף ט"ז עמוד א'. ואז אומר הראש יסוד. מתי בגדי כהונה מחפרים? דווקא שעשה תשובה. עשה תשובה זה יחפר לו. אם לא עשה תשובה זה לא יחפר לו. או, שואל שאלה טובה הרב נקי, את השאלה שלך שואל התז בהלכות שבת סימן ריש מם בית. שם הוא שואל, אז בשביל מה צריך בגד? אם הוא עשה תשובה אז מתחפר לו בגלל התשובה, מה צריך בגד? אז התז שואל את השאלה הזאת בסימן ריש מם בית, שם כתוב כל השומר שבת. אז הוא שואל, רגע, מה, אם הוא עשה תשובה ימחלו לו גם לי שבת, ואם הוא לא עשה תשובה מה פתאום שימחלו לו? אז אומר התז שהגמרא עומד ביומד דף פיבב ארבעה חילוקי כפרה. יש דברים שאדם עושה תשובה והתשובה תולה, עדיין לא מחפרת, אבל אם הוא ישמור שבת יחפרו לו, אם בגדי כהונה יחפרו לו. אז לפי מה שאמרנו שבגדי כהונה יש בהם כוח של ההשפעה, שהכהן היה לובש את המכנסיים, מה זה היה גורם? זה היה מוריד הערה מן השמיים שהיהודים לא ייכשלו בגילוי עריות, ומי שנכשל יעשה תשובה. שהכהן גדול היה לובש את המעיל, מה זה היה עושה? זה היה מוריד הערה מן השמיים שאנשים לא ייכשלו בלשון הרע, ומי שנכשל בלשון הרע יעשה תשובה.
זה הכוח של בגד. כוח שמה? שמשפיע על אחרים לעשות תשובה ולהתקדש. אומר רבנו בחיי, לפני רבנו בחיי, רות המואביה, מאיפה לומדים שצריך ללבוש בגדי שבת? שבגדי שבת צריך להיות בגדים מיוחדים, לומדים את זה ממי? מרות המואביה. כתוב אצל רות המואביה שנעמי מבקשת מרות, והרחצת וסחת ושמת צמלותייך. אומר, את אומרת, תתרחצי והתלבשי ותלבשי, תתלבשי, כן? ורחת ורחץ וסחת ושמת צמלותייך. שואל המדרש בתרועת רבה פרשה היות י"ב, מה זה ושמת צמלותייך? מה חשבתם, שהיא תלך ערומה? שהיא תלך בלי בגדים? מה זה ושמת צמלותייך? אומר המדרש, היא ציוותה עליה ללבוש בגדי שבת. ומכאן לומדים שאדם צריך ללבוש בגד מיוחד לשבת קודש. שהיא נפגשה עם בועז, היה בשבת או לא היה בשבת? מה, איזה יום זה היה בשבוע שהיא נפגשה עם בועז? יום שישי? איך אתה יודע זה יום שישי? שבת. איך שבת? מת, איפה היא נפגשה עם בועז? בשדה. בשדה, בגורן, הוא שמר על הגורן, נכון? בשבת הוא יהיה בשדה? אז מתי זה היה? באמצע השבוע. ומה נעמי אומרת לה? מה תלבשי? בגדי שבת. בשביל מה היא צריכה ללבוש בגדי שבת אם זה אמצע השבוע? אומרים שהגאון מווילנה אמר, שיהיה מלחמה באוקראינה, תלבשו בגדי שבת. נקבל את המשיח, שיבוא המשיח צריך ללבוש בגדי שבת. אז מה, למה היא אמרה, למה היא אמרה לרות ללבוש בגדי שבת? הרי זה היה אמצע השבוע. בועז היה צדיק. התרגום אומר שהיה רב בארץ, במואב היה רב, לכן אלימלך עזב את ארץ ישראל, בגלל הלך למואב בגלל הרב שהיה. בזכות מה נגמר הרב? בזכות בועז. בועז היה צדיק. עכשיו אומרת נעמי, יש פה את רות, גיורת חדשה. מה פתאום שצדיק כמו בועז יסכים להתחתן עם רות? אבל על ידי שהיא לבשה בגדי שבת, בגדי שבת השפיעו עליה קדושה. הבגדים משפיעים. אז עם הקדושה של שבת הוא כן יסכים להתחתן איתה. ולסיום, מספרים על רבי זוסה מהניפולי ועל הרבי רבי למלך מליג'ן, זכותיו תגן בעדינו, שהם בשבת קודש היו מרגישים קדושה מאוד מאוד גדולה, מאוד גדולה, את אור קדושת השבת. אז הם חשבו לעצמם, מי אמר שמה שאנחנו מרגישים בשבת זה באמת? אולי זה דמיון? אז הם החליטו באמצע השבוע לעשות שולחן של שבת, ללבוש בגדי שבת, לשים שטריימן, לשיר שירי שבת, ולראות, אם אנחנו מרגישים קדושת שבת ביום חול, סימן שמה? שזה דמיון, כי עכשיו לא שבת. ואם אנחנו לא נרגיש, סימן שזה אמיתי. יום שלישי, ערכו שולחן שבת, עשו צ'ונט, שרו כורך סייפנו ים שבוס, כל שירי שבת קודש. ופתאום מה מרגישים? את הערת שבת. הסימן שמה שאנחנו מרגישים בשבת, הכל דמיון. הלכו לרבי שלהם, למגיד ממזריץ. אמר להם המגיד ממזריץ, תלבשתם בגדי שבת? אמרו לו כן. אז אמר להם, זה לא דמיון. בגדי שבת משפיעים על האדם שאפילו ביום חול ירגיש קדושת שבת. אז זה הכוח של הבגד. הכוח של הבגד של הצדיק משפיע גם על האדם עצמו וגם על אחרים. מזכה אותנו בורא עולם, שנזכה כולנו להיות כיסא ומרכבה לשכינה הקדושה. כמו שאומר הבן איש חי, שלוש קדושות. קדושת הנפש, קדושת הגוף, קדושת הבגד, אמן ואמן. מחילה כבוד הרב. איך?